בשבילי שיער יפה הוא קודם כל שיער בריא, לכן בחרתי באלסב החדש. שמפו אלסב 2 ב-1 מלוריאל פריס עם מולטי ויטמינים, B, B5 ו-E לבריאות השיער. שמפו אלסב מחדיר את הוויטמינים החיוניים עמוק לתוך השיער, ויטמין P לחיוניות, ויטמין B5 לחוזק וויטמין E לברק. עם אלסב מולטי ויטמין השיער שלי מבריק ובריא יותר מאי פעם. אלסב מולטי ויטמין, חדש מלוריאל פריס, לשיער בריא יום יום. Love and marriage, love and marriage. טלוויזיות סוני, זה כל השוני. היוניטרונים מתכוננים למשימה. סוכן הספיירוס מגייס את הרובוטים שלו. מתקפת רובוטים, עצור אותי מפה. לא! סוכן הספיירוס והרובוטים שלו, עכשיו בלגו חלל. שני לוזרים מנסים לשדוד בנק באמצע היום, באמצע ניו יורק, בלי סיכוי. אל פצ'ינו, אחר צהריים של פורענות, שידורי קשת מיד. העולם בסכנה, חמישה תלמידי בית ספר נקראים להציל אותו, אלה הם הפאוור ריינג'רס. בידיהם הכוח החסק בעולם, כשצריך אותם הם באים. פאוור ריינג'ר, סדרה מנצחת, שידורי קשת בקרוב. בואי איריס, בואי, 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 תיזהר, יש פה מדרגה? את יכולה לקבל תחנוע ימה. תראי איזה אוטו, תראי. משהו, משהו. פז'ו 106. תראי, הצבע שאני אוהבת. זה הכל. צבע, הגלגלים נראים לך? איך זה? הטסות, בסדר? המראה. פז'ו 106 יכולה להיות שלך. יש פה שתי מכוניות פז'ו 106. יש גם, בואי תעמדי לידי, טלוויזיה חשובה נראה אינצ'ל פיליפס, שזה גם לא רע, כן? לא רע. ויש גם כרטיס הישרדותי לאירופה של סקאיה כיכר טורס, אוקיי? זה מה שיש פה. יכולה עכשיו לבחור מספר או אחר כך. איך שאת רוצה. יאו, לא הצצתי הפעם, רגע. עכשיו את רוצה? איזה מספר? מספר 2. 2. אני אף פעם לא מציץ, דרך אגב. אין לי מושג. בחיים אני לא מציץ, ואני לא יודע מה כתוב שם. וואו! יאה! אוקיי. טוב. אוקיי. ובכן, זה נורא שי, אתה יודע מה זה. את יודעת, זה ממש מכניס לך לל... טוב. לא, לא, עזבי את זה. טוב, אוקיי. ובכן, 5 אותיות רגילות, 2 אותיות העביר, רק תגידי לנו מה ההגדרה. כן, ההגדרה היא מן החי. מן החי? לא, זה מן הצומח. מן הצומח. ההגדרה היא מן הצומח. מן הצומח. מן הצומח. 5 אותיות רגילות, 2 אותיות העביר, קל ופשוט. בהצלחה, בבקשה. ריש. ריש. מם. מם. בית. בית. נון. נון. אוי! סליחה. ו? וטף. וטף. אותיות מצוינות, אני כבר אומר לך. עכשיו 2 אותיות העביר. יוד. כן. וווו. לדעתי פתרת את זה. לדעתי פתרת. עכשיו זה ידלק, היא תסובב מרגע שהכל מסובב. לא מאמין. לא מאמין. רגע, רגע. אנחנו כול, רגע, רגע. בואי, בואי, בואי. לא. האמת שבחרת אותיות יוצאות מן הכלל. שיו, לא ראיתי דבר כזה. יצא, חג סוכות, אתם יודעים, האותיות יפות, מצד שני אנחנו לא יודעים מה זה, זאת אומרת, אני יודע. טלוויזיה, יש לך בבית. לאירופה, בא לך לנסוע. לא, אני רוצה את האוטו. את רוצה את האוטו? רוצה את האוטו, קחי. בבקשה. עד כאן גדול המזל לערב זה. 4. זו המכונית החמישית, בשבוע הבא, יום שלישי, 8:30. אנחנו כאן שוב. גלגל המזל, התוכנית שנותנת, נותנת. Yeah.
שני לוזרים. מנסים לשדוד בנק. באמצע היום. באמצע ניו יורק. בלי סיכוי. אל פצ'ינו, אחר צהריים של פורענות, שידורי קשת מיד. He sold me. What? He sold me when I was 14. Sold your what? My virginity. Ah! In one step, we have reached heaven. בית האצילים, הפרק השלישי, שידורי קשת, שבת, 5:05.